כינון לירגזים. זה אומר שאנחנו למעשה נציע להם מקום כינון אופטימלי לציפור שלמעשה לא מקננת בתנאים אחרים, היא חייבת לצורך הכינון למצוא חלל סגור ואפל שמוביל אליו פתח צר. הירגזים בחפשם את מקומות הכינון תמיד עושים פשרות על המקומות שהם מוצאים, כי בדרך כלל החללים הללו הם אקראיים. ואז הם מתפשרים על הגודל של החלל, על הכיוון שלו, על הצל, אם יש או אין. בתיבת כינון הם לא עושים שום פשרות, והם תמיד יעדיפו אותה על פני כל חלל אקראי אחר שיקרה בדרכם. הירגזי זאת הציפור הקטנה ביותר מבין מקנני החורים, אנחנו קוראים להם, כי זאת לא הציפור היחידה שמקננת בתנאים האלה, אבל זאת הציפור הקטנה מכולם. ובטבע הגודל מאוד קובע, ובתור הציפור הקטנה ביותר, היא הראשונה להידחק מתוך מקום שהיא מצאה, במידה והגיע מין גדול יותר. כאלה הם הדרורים, או הדררות, או המיינות, או ציפורים אחרות שמקננות בתוך חורים. אנחנו מדביקים טבעת מתכת על הפתח, טבעת שהגודל הפנימי שלה, הקוטר הפנימי שלה, הוא לא סתמי, הוא כזה שמאפשר אך ורק לירגזי להיכנס דרכו, ולדרור כבר לא, הדרור, דרור הבית לא יוכל כבר להיכנס, כי הוא קצת יותר שמן ממנו, מהירגזי. ובנוסף לזה, לנקר לא תהיה אפשרות להרחיב, כי על מתכת כמובן אין באפשרותו לעבוד. היות וזו כבר הפעם הרביעית שאני מוזמן לשדות ים. ובפעם הראשונה, בכל הפעמים הזמינו אותי לפעילות קטנה, אבל בסוף כמות התיבות העצומה שהבאתי לא הספיקה. הפעם הכנתי 115 ערכות להרכבה של תיבות כינון, כיוון שפה יש כבר רענות מאוד מאוד מוכרת ויפה לנושא.